מלון סן-הול בלרנקה, המלצת הבית שאתם חייבים להכיר. בכניסה למלון תמצאו לובי מרווח עם פינות ישיבה ותוכלו ליהנות מכוס קפה או משקה מרענן בבר. המיקום של המלון מושלם על הטיילת במרחק נגיעה מהים. התפנקו בפינת ישיבה נוחה לצד הבריכה וכנסו לשחייה מרעננת. הדירוג של המלון מצוין 9.1. החדרים מרווחים ומוצבים עם פינה מושלמת להכנת קפה או תה לתחילת יום מושלם. חדר רחצה פרטי ומאובזר היטב עם מוצרי טיפוח ומגבות. המקלחת נקייה מאוד ומעוצבת בצורה חכמה ומנצלת את כל השטח בצורה יעילה. בחדר יש מיטה זוגית נוחה ומזמינה לשינה נעימה. המלצה אישית שלי להוסיף כמה שקלים ולקחת את החדר עם נוף לים. פתחו את דלת המרפסת ותהנו מהנוף המרהיב. ועכשיו יש לנו דיל מיוחד עבורכם. הזמינו עכשיו חבילת נופש מפנקת במלון סן-הול ותהנו מחופשה בלתי נשכחת.